כשאין איפה לישון ורע לי על הלב, אני קופץ לקניון, זה כל כך כואב. רואה מדרון 5,000, מפנה לו את הגב. בווייז אלוף, המזרונים, שמעו מחיר אתם מתים. מזרון זוגי ב300 שקלים בלבד. מדרון זוגי ב300 שקלים בלבד. זה לא איזה בדיחה עכשיו, אני פה רציני. שולחן סלון ב200, כל השידות 150. מדרון זוגי ב300 שקלים בלבד. פא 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 פא, יאללה ביי, אני הולך לישון עכשיו. רק באלוף המזרונים, כל החיסולים עד מוצאי שבת, יאללה בואו.